סיבוב על היד, על האצבעות, לא על כל היד. יד שנייה. סיבוב לאחור. יד שנייה לאחור. יד פתוחה, יד קדימה, אצבעות פתוחות הצידה. X מצד לצד. יד שנייה אותו דבר. כניסה עם האצבעות ולא משחררות את החישוק. לא משחררות את החישוק. אחרי זה מנסות גל. כן. ושולחת חישוק ותפיסה ברגליים. סיבוב על הבטן כמו סביבון. סביבון על הבטן. ושליחת חישוק, תפיסה ברגליים. וזריקה עם רגל, גלגול. בומרנג, גלגלון. בומרנג, גלגול. לתפוס. בומרנג, לשבת, להתגלגל אחורה ולתפוס.